אנחנו אומרים כל יום בתפילה, בתחילת היום, אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו ומה יפה ירושתנו. אין זה רק כפל לשון, חלקנו, גורלנו, ירושתנו. בכל אחד מהביטויים הללו יש הסבר מה הכוונה. נדבר היום בקצרה על ההבדל בין חלק לגורל לפי המבואר בחסידות בדרושי אדמו"ר מהר"ש. חלק זו העבודה הפנימית. לאדם יש שכל, חוכמה, בינה, דעת, מידות, רגש. כל אחד השם בירך אותו באותו חלק שמתאים לו, מה הוא יכול להבין, מה הוא יכול להשיג, מה הוא יכול להרגיש, לפי הכישורים שהשם בירך את כל אחד מאיתנו. חלק זה אור בכלי, אור פנימי בכלי. מה הפירוש גורל? כל אחד יש גורל. המושג של גורל זה שורש הנשמה. לכל אחד יש שורש נשמה מיוחד. נבין את זה בהקדם. הדברים התמוהים שאמר רבי יוחנן בן זכאי במסכת סוכה, מסכת ברכות. הגמרא מספרת שלפני הסתלקותו של רבי יוחנן בן זכאי, שחי 120 שנה, אמר לתלמידיו, איני יודע באיזה דרך מוליכים אותי. והשאלה המתבקשת, רבי יוחנן בן זכאי, שהיה נשיא הסנהדרין, למד, לימד, פעל בגמילות חסדים, לא ידע באיזה דרך מוליכים אותו? יש בזה הרבה הסברים. יש הסבר ידוע ומפורסם, שרבי יוחנן בן זכאי אמר, אני לא יודע באיזה דרך התלמידים יוליכו אותי עכשיו. אני כבר לא נמצא. שהייתי בשטח, בגשמיות, אני אמרתי את המילה. אבל עכשיו התלמידים כל אחד ימשוך למקום אחר. זה יגיד אמרתי ככה, זה יאמר אמרתי ככה. אני לא יודע באיזה דרך אתם מוליכים אותי עכשיו. זה כבר לא תלוי בי. כבר אתם יש לכם בחירה חופשית. זה פירוש שמובא בספרי הקודש. בחסידות מובא עוד פירוש. מה הכוונה איני יודע באיזה דרך מוליכים אותי? בהקדים, מה זה האדם? יש כאלו שאומרים שהנשמה של האדם זה השכל. בוודאי שזה לא נכון. מכיוון שישנם אנשים שלא זכו לשכל והם אנשים חיים. גם אדם שלא עלינו לוקה בשכלו הוא איש חי. החוכמה של האדם זה זיו והערה ממה שהנשמה נמצאת בתוכו. האדם בעצמו זה הנשמה. מהי מהות הנשמה? הרבה יותר גבוה מעניין הדעת והשכל. דבר אלוקי. השכל זה כוח מסוים, כוח חשוב מאוד, אבל עדיין רק בגדר כוח הערה וזיו. שרבי יוחנן בן זכאי אמר, איני יודע באיזה דרך מוליכים אותי, הוא למד, חשב, התבונן, אבל היה לו ספק מה קורה עם הנשמה שלו בפנים. הרי הידע והמעשים עדיין לא מבטחים שהנשמה נמצאת במקום הנכון. בלשון המאמר של הרב מהר"ש, יכול להיות שהנשמה שהיא למעלה מהדעת נמצאת במקום אחר לגמרי. כידוע שישנן נשמות גבוהות שהשכל שלהם נמצאים בקליפות תמיד, ובכל זאת נקה להם לבוא לידי תשובה. ביום יום הם נמצאים בקליפות והם מתעוררים במהירות לתשובה. מחמת נשמתו שהיא מעולם העליון. יש לו נשמה גבוהה. ויש להפך, אפילו הצדיקים, ששכלם תמיד בעבודת השם, אפשר שיש להם נשמה נמוכה והיא בקליפות. ואינה בעבודת השם, ובמשך הזמן יתהפך גם הוא, כמאמר הז"ל, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. וזהו שאמר רבי יוחנן בן זכאי, איני יודע, זה הרי למעלה מן הדעת. כלומר, יכול להיות מצב, שאומרים פה צדיק, הכוונה לומר אדם שהוא ביום יום ב100%. לא אדם שיש לו נשמה גבוהה מעולם האצילות. אדם שביום יום אתה רואה כלפי חוץ, בחלק שלו הוא בסדר גמור. אבל יכול להיות שהנשמה נמצאת ממקום אחר לגמרי. יכול להיות שהנשמה,
אנחנו הרי מברכים יום שלא עשני גוי, שלא עשני עבד. מה כוונת הברכה? שלא נדבק בנו איזה נשמה של גוי ועבד חס ושלום, שעלינו למעלה בלילה. כלומר, יכול להיות מצב שבכוחות הגלויים אתה בסדר, אבל יש לך איזה נפש שנדבקה וקיבלה כוחות מהקליפה. אין הכוונה פה על עצם הנשמה. עצם הנשמה היא תמיד קדושה. זה היחידה. השאלה מה קורה עם הנפש, רוח, נשמה. זה יכול להיות מקדושה ויכול להיות מלעומת זה. נרן, נפש, רוח, נשמה, אפילו חיה, יכול להיות גם מכוחות הקליפה. יחידה, עצם הנשמה לא יכול להיות מקליפה. אומר רבי יוחנן בן זכאי, היחידה שלי בסדר, אצל כולם בסדר. על זה לא צריך לדבר, זה לא תלוי בנו. יחידה שזו עצם הנשמה ממש, שנקראת נשמה לנשמה, אצל כולם היא בסדר. אבל מה קורה עם החלקים הפנימיים שנקראים נפש, רוח, נשמה? בלשון המאמר, לכן משביעים כל אדם יהיה בעיניך כרשע. כי למרות שאתה צדיק בחיצוניות, יכול להיות שיש לך נפש דעשייה ממקום נמוך מאוד. לנפש הזו יש גם דרגות של רוח ונשמה. הרבי מביא פה משל כמו נגר מופלג, מומחה, שהשכל שלו זה בעולם העשייה. כלומר, יש לו שכל או אין לו שכל? הוא אדם איש ביצועיסט. אבל כל השכל בעולם העשייה. כלומר, יש נשמות שבאים ממקום נמוך, יש להם את כל הבחינות, אבל בבחינת של עשייה. הדרגה הזו נקראת בשם גורל. מה הגורל שבתוכך? הגורל, כדי שיהודי יוכל לשמור גם על החלק הפנימי שלו, שלא רק הכוחות החיצוניים יהיו כמו שצריך, הוא צריך לעבוד את השם בבחינת הגורל. מה זה גורל? אומר הרב, גורל זה היחידה שבנשמה. היחידה שבנשמה שהיא מאירה, היא מגינה ושומרת גם על הכוחות הנעלמים. בכוחות הנעלמים איני יודע מה קורה. אבל שאתה מעורר את היחידה שבנשמה שנקראת גורל, ושהיא מאירה, היא מצילה ומגינה ומרוממת גם את הכוחות הנעלמים. כלומר, יש כוחות גלויים חיצוניים, יש כוחות נעלמים שאנחנו לא יודעים מה קורה שם, ויש את העצם שנקרא גורל בחינת היחידה. מה זה בעבודת השם העניין של הגורל, היחידה? אמונה, במה שאין השכל והדעת משיג. זה נקרא בשם אמונה. דברים שאי אפשר להשיג בשכל, תסמוך על הגורל שזהו עניין האמונה. ועל זה אמר דוד המלך בתהילים, אתה תומיך גורלי, בבחינת הגורל. להאמין שהשם ברא את העולם לא צריך להאמין, זה ידיעה. אבל בדרגות האינסופיות של האינסוף, סובב כל עולמין, שם צריך עניין של אמונה, כי זה למעלה מטעם ודעת. ועל זה אומרים, אתה תומיך גורלי. הקדוש ברוך הוא תומך בגורל שלנו, עוזר לי לגלות את עצם נשמתי, להאמין באינסוף. באופן פשוט יותר אומר הרב מהר"ש, מה שיהודי עובד את השם בביטול של למעלה מטעם ודעת, זה נקרא בשם גורל. כלומר, האמונה המוחלטת והביטול של למעלה מטעם ודעת, זה לעורר את הקוצו של יוד, את בחינת הגורל שבנשמה. ולכן לעתיד לבוא נאמר, ותעמוד לגורלך לקץ הימין. אז יתגלה בחינת הגורל שיש בכל אחד מאיתנו, יתגלה בחינת היחידה. ולכן אמרו חכמינו, בעולם הזה יש כאלו שזכו בארץ ישראל לשפלה, לעמק, למישור. בעולם הבא כולם יזכו לכל החלקים. פירוש הדברים, כל זמן שלא מאיר היחידה, שלא מאיר הגורל, יכול להיות שאתה עובד את השם בתחום אחד, אבל בתחום שני זה יבש. יכול להיות שאתה עובד את השם בכיוון מסוים, אבל בכיוון שני חלש. כי עדיין עוד לא מאיר אצלך היחידה שבנפש. אבל העתיד לבוא שיעיר היחידה שבנפש, ותעמוד לגורלך לקץ הימין, אז יהיה לך עבודת השם בשלימות. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. תקיים את כל המצוות בשלימות, מכיוון שברגע שמאיר היחידה, שזה הגורל הפנימי, ועל זה אנחנו אומרים כל יום בתפילת העמידה, עשה למען ימינך. ימינך השם נהדרי בכוח, ותעמוד בגורלך לקץ הימין. תעורר לנו את בחינת היחידה, ששם זה ימין ואין שמאל. שמאל יש רק בנפש, ברוח, בנשמה, בחיה.
יש זה לעומת זה. אבל בבחינת הימינך, בימין האמיתי, שם יש ימין ואין שמאל. ושיתעורר ויתגלה בחינת הימינך, שזה מה שאמר אותו פיקח, חלקי השם אמרה נפשי. אני בוחר בקדוש ברוך הוא ולא רוצה להסתכל על דברים אחרים. אני בוחר בשולחן ערוך, בוחר בנשמה שלי. חלקי השם אמרה נפשי. באותם רגעים מתעורר אצלו הערה מבחינת היחידה שבנשמה. וזה מה שאמר יהושע בן נון, שיום הסתלקותו הייתה שבוע שעבר חבב ניסן, לאחן, אמר לו אל תוציא לעז על הגורלות. מתי שיצא הגורל שהוא לקח את החרם. פירוש הדברים הוא אמר לו, הרי בבחינת הגורל זה אמת מוחלטת. בבחינה של היחידה שבנשמה כבר שם אין אווירות, שם כבר רואים את הכל מוחלט. אל תוציא לעז על עניין הגורלות, כי בבחינת הגורל לא שייך עניין של הפך הרצון. כמה זה הגימטריה של גורל? ג' ו' זה 9, ריש זה 200, 239. עם הכולל, עם המילה בעצמה, 240. 240 זה רם. יכול להיות מר ויכול להיות רם. אם אתה קשור עם הגורל האמיתי שלך, אתה נמצא רם במקום הגבוה ביותר. אם בחרת לעצמך גורלות של עולם הזה, ששם אין גורל אמיתי, אז במקום להיות במקום של הרם, הגעת למקום של אמר. כמה זה עמלק? עין 70, מם 110, למד 30 140 וקוף 240. כמה זה 240? רם. העמלק שהולך איתנו במלחמה עיקשת, הוא מנסה להעפיל על הגורל שבנשמה, לקרר אותנו מהגורל האמיתי מבחינת היחידה שבנשמה, מהבחינה ששם רואים רק את הקדוש ברוך הוא. הוא מר מאוד העמלק הזה. כשאנחנו מתחברים לימין האמיתי, לעשה למען ימינך, מגיעים לרם, לרוממות האמיתית, עשה למען ימינך. השם יעזור שנמצא את הגורל שבנשמה, שזה בחינת היחידה, חלקי השם אמרה נפשי, ואז יהיה אשרינו מה טוב חלקנו ומנעים גורלנו, גם החלק וגם הגורל יהיה בעבודת השם, ונזכה לראות את הימין השם, את הגורל, איך שהקדוש ברוך הוא בחר בנו לגורלנו בקרוב ממש. אמן.